זוכרת שהתערבנו? זוכרת, כן? ברור. את רוצה להתחרט או משהו? לא. אין מצב שיש מבצע כזה, נו. אבל את יודעת שמילה זאת מילה. מילה זאת מילה. טוב, בבקשה. מילה זאת מילה. פלאפון נותנת לכם טלוויזיית LCD מתנה. אתם לא חייבים להאמין לנו, אבל תעשו לעצמכם טובה. אל תתערבו על זה. מצטרפים לתוכנית הכוללת טלוויזיית LCD מתנה. 500 דקות וחבילת גלישה ב-299 שקלים בחודש ל-36 חודשים, וגם מכשיר דור שלישי שבמבצע מתנה.